למדנו עוד אגדתא בדף יוד עמוד א', על התנא, החכם מימי המשנה, התנא רבי מאיר. הנו בריוני דהבי בשבבותי דרבי מאיר. היו בריונים. בריונים היו אנשים שהם לא טובים, הם thugs, הם אנשים שהם רוצים לעשות בעיות לאנשים. הם היו בשבבות, בשכונה של רבי מאיר, והווה כמצערי, מצערו לטובה, והם היו מצערים אותו, נותנים לו הרבה צער. They picked on him, הם נתנו לו הרבה צער, הם היכו אותו, הם עשו כל מיני דברים רעים לו. הווה כבאי רבי מאיר רחמים, רבי מאיר היה באי, היה מבקש, היה שואל מהשם רחמים, עלויו, עליהם, כי היכי דלימותו, כדי שהם ימותו. הוא ביקש, הוא התפלל שהם ימותו. אמר לי ברוריה דביטו, אז אשתו, שנקראת ברוריה, זה השם של אשתו, אמרה לו, אמרה לי ברוריה דביטו, האישה שלו ברוריה, אמרה לו, מהי דעתך? מה אתה חושב? מהי דעתך? מה אתה חושב? משום דכתיב יחתמו חטאים? הפסוק אומר, יתמו חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם. זה פסוק בתהילים, כ"ד שאנחנו אומרים כל ראש חודש. יתמו חטאים מן הארץ, החטאים יפסיקו, יתמו, יפסיקו, ורשעים עוד אינם, ואז לא יהיו רשעים. אז אתה חושב שבגלל שכתוב יתמו חטאים, האנשים הרשעים צריכים להיגמר, למות, זאת אומרת. אבל היא שואלת, זה לא הפירוש של הפסוק הנכון. הוא חשב, יתמו חטאים מן הארץ, צריכים שהחוטאים, האנשים שעושים חטא, הם יתמו, הם יגמרו, they'll be done away with. היא שואלת, מי כתיב חוטאים? לא כתוב, יתמו חוטאים מן הארץ, that the sinners, האנשים שעושים את החטא, צריכים ליתמו to be destroyed. חטאים כתיב, כתוב שהחטאים שלהם, החטא שלהם צריך להיטמע, זאת אומרת להיגמר. ועוד שפל לספר דקרא, ועוד תסתכל בסוף הפסוק, שבסוף הפסוק כתוב, ורשעים עוד אינם. אם לא יהיו חטאים, אז לא יהיו רשעים. אז היא אומרת לו, אתה לא לומד את הפסוק בצורה נכונה. הוא חשב שהפסוק מדבר על החוטאים. היא אומרת, אבל לא כתוב חוטאים. כתוב חטאים צריכים להיגמר, להיטמע. ייטמו חטאים, they should be finished. ואז רשעים עוד אינם. אם לא יהיו חטא, אז לא יהיו רשעים. הרשעים הם רק רשעים בגלל שהם עושים חטא. כיוון שיטמו חטאים, כיוון שיגמרו החטא של האנשים, אז רשעים עוד אינם. אז אין רשעים. אלא אומרת לו, אשתו, by the way, אשתו היא בצהוב, רבי מאיר, הוא בירוק. אלא אומרת ברוריה לרבי מאיר, ביי רחמים עלויה, אתה צריך לבקש, ביי בקש, רחמים מהשם, תבקש רחמים מהשם, דלהדרו בתשובה, שהם יחזרו בתשובה, זאת אומרת שהם יפסיקו להיות רשעים, רשעים עוד אינם, ואם הם יעשו תשובה, אז הם לא יהיו רשעים, לא יהיו רשעים, אז הם לא יעשו לך בעיות. אז הוא שמע לאשתו, like every good husband should do, הוא שמע לאשתו, בא רחמי, הוא ביקש רחמים מהשם, אלוויהו עליהם, שהחטאים יגמרו, ולא החוטאים, והדרו בתשובה, וזה בדיוק מה שקרה, הם חזרו בתשובה, הם נעשו אנשים טובים, והם הפסיקו לעשות לרבי מאיר בעיות. וזה מה שברוריה אמרה לו. ברוריה אמרה לו, אשת רבי מאיר, מה דעתך? מה אתה חושב? מדוע אתה מתפלל שימותו? הפסוק בתהילים אומר, יתמו שיאסוף החטאים מן הארץ. אז רשעים עוד אינם. אומר רבי מאיר חשב, שאם אני אתפלל שהאנשים החוטאים ימותו,
אז לא יהיו רשעים, obviously, כי הם ימותו. אומרת בריאה, זה לא הפסוק. הפסוק אומר, יחיתמו חטאים. לא כתוב חוטאים, אלא כתוב חטאים יגמרו, ואז אם חטאים יגמרו, אז רשעים עוד אינם. המשנה בדף י' א' עמוד ב' אומרת, וזה התחלת המשנה, מם תף נון י' זה תלימיד התחלת המשנה, וגימל מם זה תמיד התחלת הגמרא. המשנה אומרת, מדברת על ברכות קריאתשמע. בשחר, בשחרית, כשאומרים ברכות קריאתשמע, מברך שתיים לפניה, מברכים שתי ברכות לפני קריאתשמע, ואחת לאחריה, וברכה אחת אחרי קריאתשמע. ובערב, בערבית, מברך שתיים לפניה ושתיים לאחריה. הוא מברך שתי ברכות לפני קריאת שמע ושתי ברכות אחרי קריאת שמע. אומרת המשנה, אחת ארוכה ואחת קצרה. אחד מהברכות האלו הם, סליחה, ארוכות, תמיד הראשון הוא ארוכה, והשאר הם ברכות קצרות. גם בערבית, אחת ארוכה והשאר הם ברכות קצרות. מקום שאמרו להאריך אינו רשאי לקצר, לקצר אינו רשאי להאריך, לחתום אינו רשאי שלא לחתום, ואין שלא לחתום אינו רשאי לחתום. זה המשנה בעצם אומרת בהרבה סגנונים, בהרבה צורות, שאסור לשנות את הברכה. אינו רשאי זאת אומרת שאסור. The word רשאי means מותר, אינו רשאי זה אסור, כי זה לא מותר. אינו מותר. אומרת המשנה, מקום שאמרו, במקום שחכמים אמרו שצריכים להאריך את הברכה, כלומר לומר ברכה ארוכה, אינו רשאי לקצר, אסור לי לומר ברכה קצרה, אני לא יכול לשנות את הברכה. עוד פעם, מקום שאמרו, you have to sort of apply these words to here too, מקום שאמרו לקצר, אם הם אמרו שלהגיד ברכה קצרה, כמו, let's say, שהכל נהיה בדברו, זה ברכה קצרה, אינו רשאי להאריך, אני לא יכול להגיד, אני רוצה לומר ברכה ארוכה, can't do that. לחתום, כשאמרו לחתום, חתימת הברכה, זהו סוף הברכה, זהו חתימת הברכה של ברכות קריאת שמע, ברוך אתה השם יוצר המאורות, ברוך אתה השם הבוחר בעמו ישראל באהבה, זה חתימת הברכה. מקום שאמרו לחתום, אם אמרו לומר ברכה בסוף, אינו רשאי שלא לחתום, אסור לשנות את הברכה, ולומר, אני לא רוצה לומר ברכה בסוף. ושלא לחתום, אם אמרו שאין ברכה בסוף, אינו רשאי. לחתום, אסור לו לומר ברכה בסוף. You can't, again, אסור לשנות את הברכה. למדנו את פירוש הברכות האלו, הברכה הארוכה הראשונה בשחרית לפני קריאת שמע, היא ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום וברא את הכל, זה מדבר על זה שהשם יוצר אור, הוא יצר את האור בבראשית, כשהוא ברא את העולם, והוא ברא חושך, הוא גם ברא חושך, והוא עושה שלום, ברא את הכל, זה מדבר על בריאת העולם. ואנחנו אומרים פעמיים, ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית, דיברנו על המשל, שהשם נמצא בעולם כל הזמן, כמו שאני צריך לחלוץ, לחלוץ בכפתור, כשאני רוצה שהwater fountain יוציא מים, גם כן השם כאילו לוחת תמיד על הכפתור, כדי שהעולם ימשיך ויתקיים. המחדש בטבעו בכל יום תמיד מעשה בראשית, אומר שהשם תמיד מחדש את מעשה בראשית, כל יום. כל יום הוא כאילו עושה מעשה בראשית עוד פעם, כי הוא עדיין נמצא שם לעזור לעולם להתקיים. וגומרים, ברוך את השם יוצר המאורות, שהשם בורא את האור בעולם. הקטע השני, הברכה השנייה, לא מתחיל ברוך את השם, לכן זה ברכה קצרה. זה רק כמו גומר, ברוך את השם הבוחר בעמו ישראל באהבה, ופה רואים שהשם בחר בבני ישראל, כדי שנשמור את התורה, כי באמצע הברכה מדובר על זה שאנחנו, ותן בליבנו בינה, תן לי את המוח, הדעה, הבינה, ה-understanding, להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד, ללמד, לשמוע ולעשות ולקיים את מה? את כל דברי תלמוד תורתך ביאללה. כי נתינת התורה ובחירת עם ישראל הם קשרים זה לזה, אי אפשר לבחור בעם ישראל בלי התורה. אנחנו לא נבחרנו להיות אנשים שהם יותר טובים מאנשים אחרים, זה לא העניין, אנחנו צריכים לשמור את התורה, we talked about this a lot. שמע ישראל עד אמת, ואז מתחילים יציב ונכון וקיים וישר, שזה העניין של
השם, אנחנו מאמינים בהשם, ובהמשך אנחנו אומרים, ממצרים גאלתנו, השם גאל אותנו ממצרים, ובסוף אומרים גאל ישראל. העבר שלנו זה הגאל ישראל, הגאולה, השם גאל אותנו ממצרים, he saved us, הוא שמע לתפילתנו. We talked about this before the last test, על זה שסמיכת גאולה לתפילה, that's not our topic, אבל גאל ישראל מדבר על גאולת השם, הוא גאל אותנו, he redeemed us, הוא הוציא אותנו ממצרים, וכו'. הברכות בלילה הם דומים. יש לנו ברכה ארוכה בהתחלה, אשר בדברו מעריב ערבים, הוא הביא את הלילה, הוא ברא יום ולילה, הוא ברא יום, הוא ברא לילה, ואנחנו רואים שעדיין בורא את זה, he's still involved. המעריב ערבים, he lets the night pass. וזה גם כן מדבר על בריאת העולם. פה גם כן מדבר על השם אוהב אותנו, בחר בנו, וגם מדובר על תורה ומצוות, אז זה אותו נושא. אבל פה כתוב, אוהב את עמו ישראל, בבוקר כתוב, הבוחר בעמו ישראל. אחרי קריאת שמע, אומרים אמת ואמונה, שזה גם כן מדבר על גאל ישראל, שהשם גאל אותנו ממצרים. כמובן, כל הברכות הן קצרות, חוץ מהראשון, כמו שכתוב במשנה. הברכה הראשונה אחרי קריאת שמע, זה גם כן גאל ישראל, השם גאל אותנו. הברכה השנייה אחרי קריאת שמע, זה העניין של שומר עמו ישראל עד, שם שמר עלינו, והוא ימשיך לשמור עלינו.